מסכת ביצה היא למעשה קוראים לה מסכת השם. לא, אני לא רקע. השם שלה היא למעשה מסכת יום טוב. אינני יודע מדוע הפך להיות השם הזה בגלל המילה הראשונה ביצה, כי באמת יש כאן שתי דברים. יש כאן גם הלכות מוקצה, מוקצה יותר מתחיל עם העניין של הביצה שנולדה, וגם הלכות יום טוב. המסכת בראשונים נקראת מסכת יום טוב, וזה השם המתאים לה. מסכת יום טוב. זה דיני יום טוב. המוקצה של יום טוב זה חלק מהדיני יום טוב. אבל משמיים ככה הסתובב שקוראים לזה מסכת ביצה, ואפילו הם לא רצו לקרוא לזה ביצה, אלא ביאה. ביאה בארמית זה יותר ביצה של תרנגולת, ביצה זה יותר עניין של ביצים של בני אדם. לכן, תראו בספרים של האחרונים, הם בכלל לא קוראים לזה במילה ביצה, אלא ביאה, בארמית. את המילה ביאה הם בחרו לזה. וזה רק פשוט כדי הקדמה לשם של המסכת. אבל היום אתה רואה איך הכל כתוב ביצה ולא לא ביאה, וגם השם הזה לא נכון, צריך לקרוא לזה מסכת יום טוב. ואם אתם תפגשו בראשונים מסכת יום טוב, אז תדעו שזה המסכת שלנו ולא מסכת אחרת. ואינני יודע מדוע המסכת הזאת זכתה לשם אחר לגמרי מה שצריך לתת לה. השם שלה האמיתי צריך להיות מסכת יום טוב. אולי השם יעזור ונפקח את עינינו ונבין למה משמיים מתגלגל שכך קוראים לזה, ולא השם המקורי שלו. שאלה. נתחיל. ביצה שנולדה ביום טוב. נולדה, הכוונה, הוטלה, יצאה מהבטן של התרנגולת. לא שנולדה בתוך הבטן של התרנגולת, נולדה, הכוונה, כמו שילד נולד, יוצא החוצה מהבטן של האמא. גם פה הביצה הוטלה ביום טוב. ושם אומרים תאכל, מותר לאכול אותה. זה לא מוקצה. וטילל אומרים לא תאכל, וממילא, אם לא תאכל, גם אסור לטלטל אותה, כי זה לא ראוי לשום דבר. לא תאכל, גם יש איסור מוקצה של טלטול. יש שני הלכות מוקצה. אנחנו צריך לשים לב לשני הלכות מוקצה. יש הלכות מוקצה של אכילת מוקצה, שזה שאלה דאורייתא, זה יכול להיות דאורייתא. איסור טיטול מוקצה זה רק דרבנן. ולמה יש איסור טיטול מוקצה? יש כמה פירושים. אחד זה בדרך כלל בגמרא משמע שזה גזירה כדי שלא יבואו להוציא החוצה מרשות לרשות. בשבת זה מגיע בעיקר, ביום טוב אין הלכה כזאת, כי הוצאה ביום טוב זה לא רק, יש שיטה שזאת אומרת שאיסור דאורייתא יש אם זה לא, ללא צורך כלל ליום טוב. אולי מחלוקת בגמרא לכמובן נאמרה שבתוספות מה הכוונה מתוך שהוא תראה לצורך, תראה שלא לצורך. הרמב"ם בעיקר מסביר מוקצה, וזה גם מובן למה זה יום טוב, שזה כתוב, כמו שהתורה, זאת אומרת, הנביאים אמרו שלא יהיה לוכח בשבת כלוכח בחול, ודיווחה בשבת לא יהיה דיווחה כחול, אז גם כן לא רצו שאדם יעשו כל הזמן בדברים אחרים. אבל יש הבדל בין מוקצה בשבת ומוקצה ביום טוב. לא לגמרי, זה מחלוקת, זה במשר בעמוד הבא ידובר על כך. השאלה היא כעת, למה באמת גזרו? אם זה הוצאה, אז זה יותר קשה, למה ביום טוב גזרו? אם אפשר להגיד, כיוון ששבת ויום טוב זה דבר אחד. או, כמו שהרמב"ם אומר, הרמב"ם מסביר בכלל טעם אחר, לא בגלל הוצאה, הרמב"ם מסביר את הטעם של הוצאה, הרמב"ם מסביר את הטעם בגלל כבוד היום. כמו שאסור לדבר דברים שלא צריך, זה דבר או הילוכח, וככה, אז אומר רמב״ם גם זה, שלא יהיה מטלטל כל הזמן וישכח את קדושת השבת, משהו כזה. זאת אומרת, אז זה גם ביום טוב אותו דבר. תזכור, תאכל ולא תאכל, זה מזכיר לנו את השאלה על המוקצה של אכילה. המוקצה של אכילה, כתוב, הכינו את אשר יביאו, זה דאורייתא. מוקצה של טלטול, זה רק דרבנן. אז עכשיו ככה, ביצה שנולדה ביום טוב, בית שמאי אומרים תאכל, ובית הלל אומרים לא תאכל, וכיוון שזה כולה דבר לא נורמלי, בדרך כלל לא רגיל. בדרך כלל המחלוקת, בית הלל הם היו מקילים ובית שמאי היו מחמירים. למה בית הלל מקילים ובית שמאי מחמירים? אומר הים של שלמה במקדמה שלו לבבא קמא, המהרש"ל בספר שלו, ים של שלמה, מסביר שבית שמאי שורש נשמתם הייתה דין, לכן הם הבינו יותר את ההלכה בצד המחמיר, ותילל שורש נשמתם זה יותר חסד, לכן הם ראו תמיד את הצד המקל.
זאת אומרת, משמיים ככה מסובבים את ההבנה של האדם לפי שורש נשמתו. רגע, אז כולה, איפה כולה וחומרה? כולה זה... תאכל. וחומרה לא לאכול את זה, בגלל שזה נולד או סיבות שנראה לכמעט. מחמירים יותר, בדרך כלל בית שמיים המחמירים ומטיל על המקילים, אומר היום ששלמה זה לא סתם ככה, אלא זה שורש הנשמה של כל אחד ואחד. כל אחד ואחד מבין את דברי התורה, יש דברים מוסכמים על הכל כמו שדברים ברורים, אבל כשזה מתפרט להלכות פרטיות, אז יש כבר שני אפשרויות לדברים האלה. בית שמיים בדרך כלל לוקחים את הצד המחמיר, כי זה שורש נשמתם, ובית הלל בדרך כלל לוקחים את הצד המקל, כי שורש נשמתם זה החסד, לכן הם המקילים. להבין צהרה, למה לא יכול שזה בכניסת השבת זה לא היה? לא היה מוכן. לא היה מוכן. כתוב, הכינו את אשר יביאו בפרשת המן, משם אנחנו למדים שדברים של שבת צריכים להיות מוכנים בערב שבת. ופה הוא נולד בשבת עצמו, אז לכאורה הוא לא מוכן. הגמרא אומרת יותר נכון שזה שבת ויום טוב ביחד. שבת לבדה זה לא מספיק לאסור מדור מהתורה, רק שבת ויום טוב צמודים זה לזה, כי הביצה נגמרה בתוך הבטן. אם כי זה לא כל כך פשוט, אתם יודעים איך הטבע של ביצה להיווצר? הביצה נוצרת בדרך כלל בבטן עם קליפה לבנה דקה. כשזה עובר בצינור ההטלה, אז זה מתכסה בסיד. בבטן זה בדרך כלל בלי סיד. הצינור ההטלה, הוא מורח את הסיד. זה פיל לפלוי מה שקדוש ברוך הוא ברא כאן, איך שזה יוצא. אבל ככה זה, זה בדרך כלל. הגמר של הביצה, כנראה מה שקורה, קליפה לבנה, אבל זה לא יכול להחזיק מעמד. צריך את הקליפה הסיד הזה מבחוץ, כשהקדוש ברוך הוא ברא, שהתרנגול מייצר את הסיד, מכסה את הביצה כדי שתוכל להישמר, והאפרח יכול להיפטר בפנים. זה בדרך כלל ככה, בצינור ההטלה זה מתכסה בסיד. לכן צריך להבין יותר את העומק שזה בבטן נגמר. לגבי בשר וחלב וכדומה, זה נגמר כבר עם הקליפה הלבנה דקה, כי הקליפה השנייה היא רק כנראה לחזק אותה, כדי שיוכל להתקיים בחוץ, כדי שהתרנגולת תוכל לשבת עליה, לרבוץ עליה כדי לחמם אותה ולהביא את האפרוח לעולם. נמשיך הלאה. אך כיוון שמדברים פה על חומרות של בית שמאי, וזה דבר נדיר, אז חיברו להם את כל החומרות ביום טוב של בית שמיים. שלוש חומרות כאלה מצאנו וחיברנו אותם ביחד, אף פי שאין קשר בין הדברים, אבל הקשר היחידי הוא שזה חומרות של בית שמיים מול בית הלל. אז למדנו כאן על הביצה שבית הלל מחמירים. שעור וכזית וחמץ וככותבת. בית הלל אמרו זה וזה וכזית. לגבי איסור תורה של חמץ, מחלוקת, זה לא ניכנס כעת במחלוקת, אם חצי שיעור, יש גם איסור. הכל פנים, פה מדברים על לעבור על לאו דאורייתא, ולאו דאורייתא ודאי צריך שיעור. עכשיו השאלה, מהו השיעור לגבי בל יראה? לגבי אכילת חמץ, אין הבדל בין שיעור לבין חמץ. אבל לגבי איסור בל יראה בל ימצא, בית שמאי סבורים שיש הבדל בין האיסורים האלה. לגבי איסור בל יראה בל ימצא, חילקו בין השיעור לבין החמץ. השיעור בכזית וחמץ וככותבת. כשיעור שביום כיפור וכותבת. כותבת זה תמר. תראה למה זה וזה כזית, אין הבדל. לגבי בל יראה ולגבי איסור אכילה זה אותו איסור. במיוחד אם אנחנו רואים שהתורה אמרה לא להחזיק חמץ בבית כדי שלא להיכשל באכילתו. אם אנחנו ככה רואים את טעם המצוות, אז יותר קל. אף פעם שטעם המצוות לא קובע את דברי ההלכה, אבל בכל זאת זה יותר קל לנו להבין את דברי בית הלל לאור העניין הזה, שאנחנו רואים שהתורה אמרה לא להחזיק חמץ בבית, ורואים ברוח התורה שהיא רצתה. מזה בא גם כן העניין חיוב בדיקת חמץ, כדי שלא יבוא לידי אכילתו. מזה שאנחנו רואים שהתורה ציפתה לא להחזיק חמץ בבית.
תלחמו פעם, דיברנו על זה. שעור מחמיץ. שעור מחמיץ. חמץ לא מחמיץ. חמץ... הוא בעצמו חמץ, הוא לא מחמיץ. הוא קצת יכול להחמיץ גם כן, אם אתה יודע, לא יודע אם אתם ברוסיה עשיתם ככה, בהונגריה ככה היינו עושים. רוצים לעשות מלפפון חמוץ. איך עשינו מלפפון חמוץ? שמנו את זה במים, אז הוספנו לחם. הלחם היה מחמיץ את המלפפון. זה בעיה הלכתית עם הלחם, אז היו שמים בצק, שעור. אבל גם לחם מחמיץ, לא רק השעור היו שמים, אלא גם לחם, פרוסת לחם היו שמים, לחם ישן שלא רואים לשימוש, ומכניסים לתוך המים האלה של, של הכבישה, וזה היה עוזר להחמיץ את המלפפון. יש קמח יבש בקופסה, אז זה לא חמץ בינתיים. אם נפריד טיפה מים זה כן חמץ. כן. אז מה, על פי דין מותר להשאיר את זה בבית לפני פסח? ודאי. לא חוששים שיפול טיפה מים? לא, זה לא, למה לחשוש? אבל הבעיה של הקמח שלנו היום, שזה רטוב קודם, היום לא טוחנים את הקמח לפני שמרטיבים אותו, אלא רק הקמח של המצות. קמח של המצות זה קמח יבש, אבל קמח רגיל... הוא כבר חמץ? לא, זה... הוא ספק חמץ, הוא חשש חמץ. כיוון שמרטיבים את הגרעינים. זה רק חששות. השחט חיה באוב ביום טוב, ואת שמי אמורים יפור בדקר ויתחסה, כדי... לקיים את מצוות כיסוי אדם, חיה ואוף יש מצווה לכסות אדם, יפור בדקר, אז בתי לא אומרים לא ישחוט, אלא אם כן היה לו אפר מוכן בבוד יום. אסור לשחוט, אלא אם כן יש לו אפר מוכן בבוד יום, בגלל המוצא. הוא מודים, שאם כבר שחט, שיפור בדקר ויחסה. ודעבד, יעשה ככה. ואפר קירה מוכן הוא, שאפר קירה מוכן הוא זה לשון מעניינת, כיוון שזה לא קשור אחד לשני, שאפר משמע שזה קשור אחד לשני, אז זה לא ככה. אני אומר, דפר קירה מוכן, הכוונה אם האפר היה בערב שבת. בימינו זה לא כך. בימינו לא משתמשים באפר לכלום, אבל בזמנם, אפר, שדבר שנשרב בערב אחרי ערב החג, היו רגילים לחסות בו. היום שיש לנו מרצפות, העולם שלנו שונה לגמרי בעולם שלנו. לחסות מה? לכלוכים. היום יש לנו מרצפות, הרבה יותר קל. לסלק את הדכלוך, לא צריך לחסות אותו. ילד מרטיב את הרצפה במי רגליים, אנחנו מנגבים את זה. בזמנם היו מחסים את זה בחול או משהו כזה, דכלך. הרצפה לא הייתה רצפה מרוצפת, זה היה אדמה. אם אתם יודעים בכפרים במזרח אירופה, הרצפה הייתה אדמה, היו בלכבות שבת שמים חול. חדש, משהו כזה. לכן ההלכות האלה של כיסוי לא אומרות לנו היום ולא כלום. אנחנו לא רגילים להבין מה רוצים פה. אבל מי שיודע איך היה לא מזמן עוד, עד שהגיעו המרצפות לעולם, האדמה הייתה אדמה רגילה, אז היו משתמשים בכיסוי הלכלוך. ולא, במקום לאסוף את הלכלוך, היו יותר מכסים אותו בחול או באפר. לכן אפר היה מוכן. עכשיו, נקרא את ה... אולי את התוספות, אתם רוצים או שרק נמשיך את הגמרא? גם תוספות, בטח. טוב. התוספות שואל, מדוע מדברים על אכילה ולא אוסרים ומתירים? למה פתאום מדברים לשון תאכל ולא תאכל, למה לא אומרים בית שמאי מתירים? למה מדברים על האוכל? למה? ואם תאמר, שואל תוספות, המאי לא תנא אוסרים ומתירים? למה לא כתוב אוסרים ומתירים ולמה כתוב תאכל ולא תאכל? זה לא שון לא רגילה, כי בדרך כלל מדברים על האסור והמותר. וכי תאימה, אם תגיד שאוסרים משמע שאסור לעולם, זה אינו. ודאי שזה אם נולד ביום טוב, זה אסור רק ביום טוב, וזה לא אסור לעולם. דברי לכמה נפוח שנולד ביום טוב, אסור. ואפילו שאתה אומר את המילה אסור, אתה יודע שהכוונה רק אסור באותו יום, ואין ביום טוב. ועוד, דברי נן לכמה, בדף למד, מותר השמן שבנר, רבי יהודה אוסר,
ושם בוודאי הכוונה, אנחנו יודעים שהכוונה עושה רק באותו יום, מיגוד התקצאי בין השמשות, התקצאי לכל היום, בגלל, אבל זה הכל באותו יום. אז אתה רואה שהמילה עושה לא מתה אותנו לומר שזה אסור לעולם, כי תאחל, ודאי מדברים על אותו יום. ואם הייתי אומר עושה, הייתי יכול לטעות ולחשוב שזה אסור לעולם. אז ככה, ויש לנו, דייה בעודתה, אני עושה מתירים, אבל אתה עושה, הייתי אומר, שמה שמתירים הביצה היינו לטלטל, זה לא מצווה, באכילה אסורה. זה דבר שצריך להבין אותו. בדרך כלל, אם זה אסור באכילה, אז זה לא ראוי לכלום. אם זה לא ראוי לכלום, איך מותר לטלטל אותו? בכל זאת, אחי אמרי רגע בן אחי אחד שהביא דגים לפני רבי גמליאל, אמר מותרים הם, אלא שאין רוצה לקבל ממנו. הוא מסיק מה הם מותרים לטלטל, אבל באכילה אסורים. שם זה צריך להבין איך זה יכול להיות. איך מותר לטלטל דבר שאסור. אנחנו, כתוב כך. אסור לאכול, מותר לטלטל. איך יכול להיות? אכילה זה תורה, את הטלטול, זה נרגון. לא, אבל ברגע שזה אסור, אז זה לא ראוי לכלום. דבר שלא אסור. דבר שלא אסור, אז מה אתה יכול לעשות איתו? דרבונן כן, דראית לא? לא, אבל... פעולה דרבונן, גם איסורי דרבנן הם הופכים להיות מוקצה, כי ברגע שאתה לא יכול להשתמש בהם, אז אתה לא יכול לעשות בזה כלום. מה זה טלטול? זה 400? לא, לא, טלטול זה הכוונה להרים את זה בידיים, או אפילו לנענע אותו. גם לנענע אותו, ככה, זה גם נקרא טלטול. כמה? יש טפח, מה? לא, לא. אתה מזיז אותו. כלשהו. כלשהו. טלטול זה כלשהו, זה לא צריך להיות. לכן כתוב שאת הביצה שאתה מכסה, תיזהר שלא תיגע בה. כתוב בהמשך. אתה צריך משהו בתיק שלך. אתה ככה פותק תיק, הוא עושה קצת, אז יש משהו, איזה ספר בתוך התיק, כי אתה לא... אולי שיש משהו, לא יודע מה, איזה שם מוקסה. שם זה בא בדרך כלל כלח היד. מה? שם זה כלח היד. כשאתה מטלטל אותו כלח היד זה לא נקרא טלטול, טלטול זה נקרא שאתה כדרך. אז מותר לפתוח תיק ולקחת ספר, אף לפי שעושה כך הוא פתח, נו, הוא קצת שם הוא זזז ממקום. זה אני חושב שמותר, כי זה לא, אתה לא מזיז אותו בכוונה, זה זז ממילא. זה יכול לזוז ממילא. אני לא הבנתי את איך זה יכול להיות הדבר הזה. דבר מה? השאלה ככה. הבא בשביל ישראל זה מותר לישראל אחר, אולי בגלל זה, הכוונה זה לא מוקצה. יהיה במוקצה אפילו לישראל אחר אסור, יהיה אסור לישראל ראשון. על כל פנים, שם יותר, אם נגיד כך, זה אנחנו צריכים פה לנסות להתעמק, להבין איך זה יכול להיות דבר כזה, לפצל את זה לשתיים. אבל לא חילה אסור, אם תאמר, לבית ילד אמר לא תאכל, משמע לטלטל מותר, כך משמע, רק לאכול אסור, כי זה מוקצה יותר חמור, מוקצה של אכילה, כמו שאמרנו קודם, שמוקצה של אכילה יכול להיות איסור תורה. אבל טלטל שרי, הקיים אלן דף לטלטל אסור. זה ודאי ככה, שטלטל אסור, אבל זה גם פשוט. זה לא יכול להיות שדבר שאסור, נשתמש בו, אולי זה כוונה אסור לאותו אדם. בגמרא יש ככה, אולי זה נוגע בדף קפה כתוב כך. אם חוץ לתחום אסור, הבא בשביל ישראל, זה מותר לישראל אחר. אז לכן זה לא מוקצה, כי הוא יכול לתת את זה למישהו אחר. זה מה שיכול להיות. זה של תורה שיקן. חוץ לתחום אסורים, לא שמעתי טעם מקובל דבר. אם מישהו מוקצה, למה מותר לישראל אחר? ואם מישהו שנעשה באיסור בשביל לא, אם כן ישראל אחר גם אסור. יש לומר גם באיסור תחומים לא אחמור כולי, ודאי אני מסור על זה. אז גם פה אפשר להגיד אולי שזה הכוונה לאחר יהיה מותר. אבל פה לא שייך. אצל נוכרי אחר שהביא,
אבל פה זה לא מסודר לי. לא יכול להיות מובן לי איך יכול להיות שלטלטל יהיה מותר, איך שתוספות רוצה להגיד שלטלטל יהיה מותר ורק יכול יהיה אסור. לכן תוספות אומר שלכן כתוב, שלא כתוב אסור, כי הייתי מפרש שאסור זה רק אכילה, אבל טלטול הייתי אומר שמותר. מתירים מותר. אני לא מבין איך זה יכול להיות שאסור באכילה ומותר בטלטול. דבר שלא ראוי לכלום, איך יכול להיות דבר כזה? אני לא הבנתי. מסיק, מותרים לטלטל. אני, איפה, בגמרא, אני מחפש קצת את הכתוב שמותרים לטלטל. לא נטלטל. מותרים למאי, מותרים לקבל. נביא ימים מותרים באכילה. מותרים לקבל. רש"י תוספות לומד מותרים לקבל הכוונה בידיים. כן, מי שר בטלטול. זה מה שכתוב פה, הפוך. מה דאמר מותרים באכילה, פירות בני יומם ושר באכילה? אתה מפירות בני יומם ושר בטלטול? אני לא יודע איך תוספות הבין את הסוגיה הזאת. שאפשר להגיד שיש דבר כזה. פה רואים שיש חלוקה כזאת, מותרים למה? אז השאלה, מותרים אכילה, מותרים לקבל. מה פילה, אותו חילוק זה... מה זה מותרים לקבל? מוכרחים להגיד תוספות אומרים מה זה מותרים לקבל, בידיים, כי אם לקבל שישים בבית, אז אומר תוספות רש"י כאן, לקבל בטלטול, מה זה לקבל? לקבל ביד, כי אם לקבל הכוונה שתגיד לו לשים בבית, בוודאי שמותר, הוא לא עושה שום דבר, אז מה החידוש? החידוש הוא לקבל, אומרת ככה גם בגמרא, רואים מה זה לקבל? לקבל בתוך היד, לתפוס את זה ולשים את זה בצד. לקבל ולניע בצד. רש"י מסביר את זה, אני לא יודע איך זה יכול להיות. כולה אין לא החמיר בספק מוכן, דליצור בדיתור, אבל אכילה לא שרין הרבה גם בין. אני לא מבין איך זה יכול להיות, דבר שלא ראוי לאכילה, איך מותר לטלטל אותו. זה לא הבנתי. טוב, זה, אבל כך כתוב, זה תוספות צודק, כי ככה יוצא בגמרא, שהגמרא רוצה להגיד מה זה, מה לקבל, לקבל הכוונה לקבל בידיים ולניח את זה. איך זה יכול להיות? אני לא יודע. יש לנו כלל, כל דבר שאסור באכילה, למשל בשר בחלב, בשל עוף בחלב, טוב, שם מותר בנה לטל. אבל גם אסור לטלטל אותו. אסור. אסור באכילה, אסור לטלטל אותו. כל דבר שאסור באכילה, אסור לטלטל. זה גם אף הפי שאסור דרבנן. הפוך, גם זה? הפוך. מה? כל דבר שאסור לטלטל, אז לא. לא, הפוך לא שייך. כל דבר שאינו ראוי להשתמש איתו, זה מוצא. לכן פירש רי דנקת כאיליש נסתם ביצה לאכילה קיימה. עוד יש לומר, דנקת הבתימה תאכל, משמע אכילה וטלטול, כי אין אכילה ולא טלטול. ובטילל שעשה בטלטול, אומרים לא תאכל, אז למה הם אומרים רק תאכל? אגב, דנקת בית שמאי תאכל, דנקת הבת אחר, כי בית שמאי רצו להגיד שאפילו מותר לאכול אותו. זה החידוש, שבית שמאי באים אפילו לאכול. בטילל אומרים לא תאכל, הכוונה בכלל לא. ממילא אם לא תאכל, גם אסור בטלטול. למה הם לא אמרו את זה מפורש? בגלל שהם הולכים על דברי בית שמאי, הם מוסבים על דברי בית שמאי. בית שמאי אמרו לא תאכל, והם באים ואומרים לא כמותם, אז הם אומרים לא תאכל. אבל באמת הם מתכוונים לא תאכל וגם לא תטלטל, כמו שאנחנו יודעים בהלכות מוקצה, שכל דבר שאסור גם מדרבנן אסור בטלטול. זה לכולם. לכאורה ככה, כל דבר שאינו ראוי בשבת לשום דבר, אפילו אם איסור, סיבה איסור דרבנן, כמו תבל. אם זה לכולם. כתוב תבל שאסור לטלטל תבל. מה? תבל. ותבל, מדברים גם על תבל שרק דרבנן, ירקות. ירקות שלכל הדעות זה רק תבל דרבנן. אסור לטלטל אותו. לא ראוי. לכן אני כאן לא כל כך הצלחתי להבין את ה... טוב, האמת היא ש...
בגמרא אני צריך לשבור את הראש, להבין איך זה יכול להיות שהגמרא רוצה לפצל את העניין הזה לשתיים, ושלכאורה זה לא יכול להיות ככה, כל דבר שלא ראוי הוא מוקצה. מה אכפת לי למה הוא לא ראוי? הוא לא ראוי, אני לא יכול להשתמש בו. מה אכפת לי אם זה רק מסודר, אבל אני סודר הייתה. ניכנס לגמרא קצת. ומה יסקנן? לא, את הגמרא אומר איך מדובר פה. הילה מתרנגולת עומדת לאכילה, מה הייתה מאוד? בטילן, מה היגיון בדברי בטילן? אוכלה דאפות, קודם זה היה אוכל בבטן, וזה פשוט יצא החוצה. אלא מה? תרנגולת עומדת לגדל ביצים, ואז זה מוקצה, כי זה לא עמד לאכילה. מה הייתה מאוד בבית שמיים? מוקצה היא. הרי הוא יצא מתוך המוקצה, ואז ודאי שהוא חלק מהמוקצה, אז הוא נשאר מוקצה. למה הוא משתחרר מהאיסור המוקצה שהיה בתוך הבטן? שאתה גם אמר קושי, דין בבית שמיים לתלו מוקצה. אולי בבית שמיים בכלל לא סורים של מוקצה, כי רב שמעון, שרב שמעון סורה של המוקצה, אין מוקצה. אז אפילו יקצו את התרנגול, אז רק בבית שמיים לתלו מוקצה. כסר כדעת, אפילו מה ידי שער במוקצה, בנולד השר. אפילו נגיד שהתרנגול לא מוקצה בגלל שאין הלכות מוקצה, אבל בכל זאת, כדבר חדש לגמרי, גם רב שמעון שלא סובר מוקצה צריך להודות שבנולד אסור. אז לכן, מה אתה מועד בית שמיים? איך מדובר? אהו אנחנו, לעולם בתרנגולת עומד לגדל ביצים, תרנגולת בעצמה, נחשבת מוקצה לאלה שסוברים שיש מוקצה ודעת למוקצה לנולד, דעת למוקצה לנולד. זאת אומרת שמה שאנחנו חשבנו קודם, שיש ללמוד שנולד זה יותר חמור, אנחנו מוכרחים להגיע למסקנה שלו. אז לכן, בית שמאי כרב שמעון שלא סובר מוקצה, בדיוק גם יודע שסובר מוקצה. לא. אז ככה הוא רוצה לומר שפה מדברים בהלכות מוקצה, של הגמרא רוצה לומר, וכאן מדברים מצד מוקצה. כל הדין הזה שהוא הנושא הזה של התרנגול, הוא היה למעשה, לפי בטילל מוקצה בגלל שהוא עמד להיות לגדל ביצים, יוצא שתרנגול שעומד לאכילה. זה אי, זה לא הוא. אה? זה אי. כן, תרנגולת שעומדת לאכילה, לכאורה, לפי בטילל צריך להיות מותרת. כרגע. כרגע צריכה להיות מותרת. לפי הקטע... אם הכל לאכילה, גם ביצה לאכילה, אני יודע, אתה יכול לעשות זה. לפי הגמרא כרגע, ביצה שנולדה ביום טוב, צריכים לומר רק מביצה שנולדה מתרנגולת שלא עומדת לאכילה. כרגע. בהמשך של הגמרא אנחנו נראה טעמים אחרות, טעמים אחרים, וממילא, ברגע שנדבר על טעמים אחרים, אז אפילו אם התרנגולת עומדת לאכילה, הביצה כן אסורה, אבל כרגע, לפי ההסבר הזה של הגמרא, יוצא ככה שתרנגולת עומדת לאכילה, גם הביצה מותרת, תרנגולת שעומדת לגדל ביצים, זה מוקצה והביצה היא מוקצה, וזה תלוי במחלוקת אם מוקצה אסור או לא. בתוך זאת מסביר למה זה נקרא אוכל. התרנגולת נקראת אוכל, התרנגולת לא אוכלים אותה, זה לא אוכל. אומרת תוסות, זה נקרא אוכל. למה זה אוכל? אפשר לשחוט אותה, והביצה היא חלק ממנה. למה זה לא אוכל? הוא חי. הוא עומד לקהילה. זאת אומרת, תוסות אומר ככה, פירוש, אוכל הנפרד מן האוכל הוא. למה? שהביצה שנולדה נפרדת מן התרנגולת,
התרנגולת נקראת אוכל. למה התרנגולת נקראת אוכל? כי הוא יכול לשחוט אותה ביום טוב. וכיוון שמותר לשחוט אותה ביום טוב, אז הביצה היא דבר שלומד זאת בשבת. לפי הגמרא של הרמב"ם בשבת, זה לא מוכלל זה יפרט. אי אפשר לשחוט את התרנגולת. ממילא את התרנגולת, ממילא הביצה תהיה מוקצה. זאת אומרת, יש הבדל בין שבת ליום טוב. לפי הגמרא שלנו כאן חייב להיות לכאורה הבדל בין שבת ליום טוב. אלא אם כן, אני סובר שאין מוקצה. אז גם שבת היא מותר. אבל כך שאנחנו רוצים פה לומר שכאן, אוכל דאופרט, אמרנו שלפי בית שמאי יהיה מותר, אם התרנגולת עומד לאכילה יהיה מותר, זה רק ביום טוב. מה שאפשר לשחול אותה, אבל בשבת היא אסור. כי אי אפשר לאכול אותו, את התרנגולת, אז מילא זה מוקצה. אז הכל מדברים לכאורה על יום טוב. תוספות כאן שואל שאלה, דין מבית שמאי למוקצה. שאל תוספות, איך אתה אומר, איך יש לך מקום בכלל להסביר את כל המשנה שלנו על דרך זה? שבית שמאי חולקים בדיני מוקצה ולא סוברים אותם, תימא. כתוב לקמן, לא ייטול אלא אם כן נענה, ובעוד יום כתוב שם שיש שובך של יונים, אסור ליטול מהם אם לא עשה נענוע מבעוד יום וקובר. יש לומר, מוקצה בבעלי חיים חמי עטפי, הוא מוקצה ביותר. ושם יש מוקצה. הוא מביא שיש מוקצה חמור, כמו שרב שמעון, אפילו רב שמעון שלא סובר מוקצה, הוא סובר מוקצה של גורות וצימוקים, שדחילה בידיים, שזה חמור. אז ככה תוספות רוצה להגיד שיש מושג חדש, מוקצה של בעלי חיים. ואני לא זוכר מה הצלחתי לבאר כאן במוקצה של בעלי חיים, למה זה יותר חמור. מוקצה של בעלי חיים זה דבר חדש, אני לא מכיר לו דומה למקום אחר. שאלה, אתה רוצה להיכנס בשאלה הזאת עם אחת השאלות החשובות ביותר היום, אנשים שיש להם חיות מחמד, מה דינם? לומדים למשחק, כתלבלב, ציפורים שיורדים על הגב של בעל הבית שלהם, או כלבלב שקופץ על הברכיים שלו. האם זה מוקצה או לא מוקצה? יש מערך אור זרוע שרוצה לטעון שהבעלי חיים האלה הם לא מוקצה כי זה נועד לשחק איתם. אלה שמגדלים בעלי חיות מחמד, בדרך כלל אנחנו פוסקים שהם נשארים מוקצה. וזה גם כן גדר של בעלי חיים שזה מוקצה, אף על פי שזה עומד למשחק, אתה משחק איתם. אנשים שמגדלים חתולים בבית או כלבים בבית, הם מלטפים אותם, משחקים איתם. זה לא עומד לשום דבר אחר אלא למשחק. אבל בכל זאת, אני אקריא לכם פה קצת את המרשו. מה שאני רושם. תמיד יש פוטנציאל כזה, נים לך, הוא חשב כל על המשחק. נים לך, הוא חשב אולי רוצה לשחוט. מה אתה תעשה עם כלב? אני מדבר על כלבלב וציפורים. ציפורי שיר שאתה מגדל בבית טוב. זה אוכל דווקא לבן אדם. אתה יכול... עכשיו, המרשם מסביר מה זה בעלי חיים. אין דבר כזה בעלי חיים. פירוש, בבעלי חיים, שהיא מקצה אותו מדעתו, כמו שיונה שובח, שזה נקרא מקצה מדעתו, כדי שהשובח לא יחרב. זה לא מושג של בעלי חיים. לכן השאלה, מה שדיברנו קודם, מה שאוסרים היום רבנים לשחק עם כלב בשבת, אפילו שזה כלב ביתי, אסור להרים אותו. אז לכאורה זה קשור לתוספות שמוקצה זה בעלי חיים, חמיר תפי. מסביר המערשו, מה זה מוקצה זה בעלי חיים, חמיר תפי. אומר תוספות, פשט הוא, אין דבר כזה בעלי חיים סתם. אומר, איך אתה מקצה מדעתי? כגון הידיוני שבח, שמקצה דעתו מיני הוא משום חורבן שובח, זה חמיר תפי משם מוקצה. ומי הוא אחא בתרנגולת, אף אגב דם בעלי חיים. אפילו עומד לגדל ביצים לא מקצה את אותם עיניים, לפי שהם גדלים ביתו של אדם. פעולי לחם, מותר לתת בשבת ל... נגיד... לא, לקצת
חצר שהביאו את התרופות. אולי לך לתת לעיונים. עיונים שלך כן, שאתה... הם כלואים. לא, אין. אסור. אסור במה, שזה... אז מה... אסור להכיל בעלי חיים שלא צריך אתה להכיל אותם. רגע, מה עיקר האיסור? זה בעלי חיים זה מוקצה, לשים פירורי לחם סתם במרפסת, מה... אם אתה שם במרפסת לפני שהציפורים באים, מותר לך, כי הם לא... אתה לא שם לפניהם. אתה זורק את הפירורי לחם עם המטרה, איזה מותר. אם זה כבר נמצאים שם בלעדים בוחד הפסק? אסור לי לשים. למה? מה הסברה? מה? אסור, ככה חזל תקנו. אז כאן אתה קנה חזל על זמוק? כן, עכשיו רוצה רק לראות את הקרן הרעים. יותר נראה, דבניין לגדל ביצים זה לא נקרא. כאן, מה אמרנו? אתה אומר, בעלי חיים, אף אגב בעלי חיים, אפילו מת לגדל ביצים, למה קצת אתה מנהיו? אומר, למה? בגלל שהם גדלים בביתו של האדם. כך אומר מרשה. למה? יונה הוא לא רוצה להרוס את השובח. זה תרנגולת, אין את המושג הזה של להרוס את השובח. לכן זה עומד לשחיטה. אפילו שיקצה את דעתו, הוא עומד לשחיטה. אין מוקצה, ברגע שאין מוקצה, זה רק ביוני השובח יש מוקצה, הוא רוצה לומר, כי זה הורס את השובח, שם זה כאילו יקצה אותו בידיים. זה לא בעלי חיים, כי גם תרנגולת זה בעלי חיים, זה יש קושי מסוים, הרי גם התרנגולת זה בעלי חיים. למה זה לא נקרא, הרי גם... מוקצה בעלי חיים חמיר צפאי, גם פה. כאן אתה אומר שזה אין מוקצה לתרנגולת. למה שם ביונה אתה אומר? אז הוא אומר, המרשו מסביר יפה. הוא מסביר ששם מדברים בהקצאה של שובח, בעלי חיים של שובח. שם אתה מעוניין באופן מיוחד שזה יישאר, כדי שהוא לא ירוס את השובח. לא סתם בעלי חיים, כי גם כאן זה בעלי חיים. זה גם נוגע לנו מה שדיברנו. האם יש מקום להתיר חיות מחמד? אמרה רור זרוע אותו יש שכן, וזה הגיוני מאוד מה שהוא אומר, מה זה משחק, זה לא בעלי חיים, זה לא מוקצה. אנחנו אשכנזים שמותר לנו לשחק בכדור, ולא כמו הספרדים שטוענים שרק כלי, כדור זה לא כלי, אז מילא אסור לשחק בשבת בכדור לפי הספרדים. אז אני, אז אפשר להבין שכחיות מחמד, זה באמת לא, זה לא כלי, זה לא שייך. טוב, אז נמשיך הלאה. מה זה נולד? התוספות מסביר יפה. מה ההבדל בנולד, שככה אין מוקצה, בנולד חשבנו שיש מוקצה. מה היה התחלת הסברה של להבין שיש הבדל בנולד ובמוקצה רגיל? באותו סוף ככה. נולד, כיוון שלא ידע מאתמול שיבוא, אז כאילו הוא יקצה את זה. ככה משהו יודע שיש לפניו, אז הוא לא מקצה מדעתו, אנחנו רואים שאין מוקצה, אדם לא מקצה דעתו. פה אנחנו רואים שכן, למה? לתוספות, תימא. הרב שמעון שמתיר במוקצה גם מתיר את הנולד, כדמות בשבת. רב יהודה אומר, אין מסיקים בשברי כלים, כשמתיר, אבא גרדה בנולד. זאת אומרת, כלי עצמו מותר להכניס כי זה מותר לטלטל.
ברגע שנשבר, זה הפך להיות מוקצה, אז אי אפשר להשיג בו. רב שמעון מתיר. אומר תוספות, יש שתי סוגי נולד. הנולד שמה שהכלי נשבר, וזה מציאות חדשה, אבל לא מציאות אמיתית חדשה. זה מציאות של שוני, של אותה מציאות, רק שוני המעמד שלו. קודם זה היה כלי שלם, ועכשיו זה נקרא כלי שבור. זה שינוי רק במעמד, אבל לא במציאות שלו, כי זה היה גם קודם. לעומת זאת, ביצה שלא הייתה בעולם בכלל, זה אפשר להגיד שזה רבה שרירו. אומר, יש לבר. זה לא דמי. דהי, זה נולד האחי, אבל נולד פי, שמתחילה לא היה בעולם, אבל הטעם הכלי היה בעולם רק שנשבר. אחרי משמע בירובין, שהגמרא רוצה להגיד, מה יהיה ואי ומי ולבליה, המים בתוך הענן בלויים, פריך קושקדה ונולד. ואסור, מה זה קושקדה? או שאומרת אותו, מה יפריך דין מרב שמעון, שרב שמעון מתיר בנולד, אלא ודאי אין אותם כדי פשיס. כי אם עד בלייה ולא היו כנם בעולם, אז גם שמעון דדה בנולד ואסור. זאת אומרת, נולד חדש, יצירה שקודם לא הייתה קיימת בעולם, אלא הייתה מוסתרת, הייתה בתנגולת, התחדשה, או הגשם שהתחדש. זה מציאות חדשה לגמרי. אני מסתכלת מעיניים של בן אדם, אבל בתוך הבטן זה כאן היה, אם נולד עכשיו, זה... בתוך הבטן של תרנגולת זה כאן היה. זה לא לגמרי, כרגע גם היה צריך להשלים את עצמו. במיוחד שאמרתי שהיציאה לאוויר העולם היא גומרת את הקליפה של הביצה. לפני כן היא עוד לא... עוד לא מושלמת. בבטן של התרנגול... זה עדיין לא נקרא דבר קיים ממש. אמנם בגמרא כתוב אחרת בקבל. הגמרא אומרת, מאתמול גמרה לי, כל ביצה נגמרה אתמול, ואתמול זה הכין את זה. אנחנו נצטרך עוד לשבור את הראש קצת, להבין את זה, לכאורה כי הביצה נגמרת יותר בתעתלה, ולא בבטן. בבטן היא נשארת עם קליפה לבנה בלבד, לכאורה. נמשיך קצת את הגמרא. ואת הגמרא, ומי אמר רב נחמן אחי? איך רב נחמן יכול להגיד שבית הלל מחמירים במוקצה? לעומת בית שמאי שמקילים בבוץ, וזה באתנן, בית שמאי אומרים, מגביהים על השולחן עצמות וקליפים. עצמות וקליפים שרואים לאכילת בהמה. ותילל אומר לא, מסלק את הטבלה כולה מנערה. מותר לטלטל באופן כזה. אמר נחמן, אף על פי שפה כתוב שבתילל הם מחמירים, זה לא נכון. צריך לתקן את המשנה שהגרסה לא נכונה. אין לנו אלא שבית שמאי כרב יהודה ותילל כרב שמעון. מה זה מסלק את הטבלה? כמו אומרים את הטבלה, יש שם כל מיני מוקצה, מותר להרים את הטבלה. הטבלה אומרת, כן. בתינה אומרים שלא לטלטל אותם בידיים כמוקצה, אלא מסלק את הטבלה. כשהטבלה היא כלי, את השולחן מותר לו להרים, וככה אומרים אותו ומסלק את המנענע ומפיל את המוקצה. תוספות, אני אקרא לכם את התוספות. מגביהים מעל השולחן עצמות וקליפים. זה באמת בעיה. מעל השולחן עצמות שאינם רואים לאכילה קליפי גוזים ולא חשיני מוקצה. תוספות מקשה על רש"י וזה נכון, זה קשה מאוד להבין את זה. אני לא יודע לתרץ את רש"י. מרש"י משמע קליפים, כמו אומר רש"י, לא רואים לאכילה, וקליפי גוזים זה לא ראוי לשום דבר, רק להסקה. פירש, הקונטרס, אף אגב דין רואים לא למחל אדם ולא למחל בהמה. ככה אמרה שאתה דומש, מי שללומד מוקצה מותר לא מחל בהמה ולא נראה. דייקה בסעיפה, מסער של אחרונים, מסער של אנשים, מודגש למה מותר ושאומר למחל בהמה. דווקא מודגש שזה ראו למחל בהמה. לכן נראה לי שאומרים למחל בהמה, כגון עצמות רכים.
וקליפות זה לא אגוזים, אלא קליפי תפוחים. וטילי סברי כמעט אלא חזי למאכל אדם, לא, זה הופך להיות נולד, כי זה הפך להיות ממאכל אדם למאכל בהמה, זה גם כן שינוי מצב, נולד מצב חדש, אף פעם שזה לא שינוי אמיתי, זה רק שינוי מצב, וגם זה מספיק לתת לו שם נולד, והוא מוקצה. זאת אומרת, קליפות, וזה בעיה גדולה בימינו, שאין בעלי חיים, כל הקליפות, למה מותר היום לסלק את הקליפות? רק יותר אחד יש לנו היום, גרף של ראי. אם אנחנו לא נסלק את זה, זה ימאס לנו, וזה מאוד מפריע לנו קליפות בבית, כי אנחנו היום מסתניסים, כיוון שהבית נקי בדרך כלל, אז מילא כל לכלוך מפריע לנו היום. אז היום היא הסיבה שמותר יהיה לטלטל, לא בגלל שיש כאן בעלי חיים, איפה יש לך בעלי חיים בעיר גדולה. אולי יש להם כלבים, אז עצמות, אבל קליפים של תפוח זהב, אין לך כאן פרות שיאכלו את זה. בעיר עתיקה יש אולי בעלי חיים. השאלה אם זה קשור, זה אחד מהנושאים שצריך להבין איפה הגבול שנקרא שיש בעלי חיים בעיר. אם כל ירושלים, פעם הערים היו קטנות מאוד, קטנות ממש, היו אפילו מקומות ש-50 איש, וזה היה נקרא עיר. אבל בימינו שהעיר היא ענקית, אז צריך להיות שלפחות בארנוף עצמו, היה צריך להיות שיהיה באיזה בעל חי. לסמוך על הבעלי חיים של עיר עתיקה, לא נראה לי שזה אפשרי בכלל. זה כל כך רחוק, בעיניי זה נקרא שזה אין במקום הזה. במקום הזה זה נקרא שאני יכול, שרגילים לתת לפעמים, או הם אוספים מהזבל. פעם הערבים היו אוספים מהזבל כל מיני דברים לתת לבעלי חיים, היו אוספים לחם מהזבל בשביל הציפורים שלהם, של התרנגולות. היום גם זה לא מצוי, בגלל המערכת היחסים האחורה בינינו לבינם, הם לא באים כל כך לחפש בזבל היום לחם בשביל התרנגולות שלהם. זה היה אפשר להגיד אולי על הלחם, שזה השריות הלחם, אבל קליפות תפוז שיעשו את זה בשביל העיזים שלהם, לא, לא ראיתי. אז אני לא יודע היום איך להגדיר את זה, את הקליפות שראויים לאכילה, אם זה נקרא עדיין ראויים לאכילה, כי אין לנו בעלי חיים באזור שלנו. כלבים אולי יש, אפילו אולי בארנוף יש גם כלבים. אבל בכל זאת, אנחנו לא רגילים לתת להם, הם לא רגילים לעשות בשבילם את הכלב, יש להם אוכל מיוחד, מי שמחזיק כלב, אז בדרך כלל קונה לו גם אוכל מיוחד של כלבים. באים שואלים, יד. זה לא נקרא שזה עומד לאכילתם. הם אומרים שזה, יש לה אינטרס למישהו להכיל אותם, אבל הבית של הכלב להכיל אותם. השואלים ביער, אין שום אינטרס להכיל אותם. זה לא נקרא שיש כאן בעלי חיים. עומד לכנתם רגע, עומד לכנתם פירוש שזו תרנגולת. הוא יכול להשתמש... בקליפה לתת לתרנגולת. את הקליפה של התפוח עץ או של המלפפון ייתן לתרנגולת שלו לאכול. אין תרנגולת, רק בזמן יום כיפור כשקונים כפרות. תרנגולת שלו, לא של מישהו, שלו. לא, לא צריך שלו, גם של השכנים. זו השאלה, מה זה נקרא, הנושא הזה, כמה זה נקרא שיש שם בעלי חיים. אני אומר דבר כזה, בעיר עתיקה. בעיר עתיקה. בעיר עתיקה. בערים בדרך כלל אין בעלי חיים, כן, ההלכה הזאת השתנתה לפשטות. אין לנו, כלבים אולי יש, אבל גם להם אני לא יודע אם נותנים עצמות, אולי כן. פה יש בישיבה חתולה, אז פה אתה יכול להגיד, אבל קליפה של תפוז היא לא תאכל, זה לא האוכל שלה. נגיד את העצמות שאתה יכול לתת לה, היא תלקק את זה, זה נקרא שעומד להכילה. אבל כל הקליפות האחרות, זה לא פשוט. טוב, אז תביא מחר גמרא בלי לדבר.